יודע מה אני רוצה היום, אבל הכל משתנה פתאום. זה בסדר, אני לא אשם, כי זה רצון השם. אני הולך לא את הסוף, מאמין שיהיה רק טוב. אני קטן, כן אני קטן, והתמונה גדולה. בכל מה שקורה זה סבבה, לא מפחד משום דבר, כי אני בידיים של אבא, של אבא שלי.